מה קורה? אנחנו בעלה את מי שלמחר את הסרטון. דניאל מעלה אותו זה לערוץ שלה, זה לא ערוץ שלי. מי שעדיין לא בדק את הערוץ של דניאל עוז, כדאי שיבקר, וגם את הערוץ שלי, עומר עוז. אז בואו נעשה קצת ציור. כאן זה המרפסת. יש כאן כיסאות מדהים, יש כאן נוף מדהים. עוד בלילה זה יותר יפה. בואו נלך עכשיו נראה את עכשיו. נוף כאן רואים את הבריכה, רואים כאן את המקלצ'ה למטה. אז בואו נכנס לחדר. כל מיני מהירות שלא יודע מה עושים בהם, סתם התאמנו וגם כאן זה פירות מהיום הראשון שלנו, וכאן זה המקרר. יש כאן כל מיני דברים שעשו לנו לא לכסף כאן. מה זה? נראה שפותחן. כאן הכיסאות, כאן הכרטיס של המלון. דניאל, בואי נצא לקרנות, נראה להם שזה דיגיטלי. וכאן נצאו ממש לא משנה, בלי נעליים. אני בלי נעליים. אבל נראה שאני יודע על איזה חדר זה. ביי ביי. החלק הבא יהיה בסרטון הבא. ביי.